לשם, לא, תעלה ותשים חייבים להיות בגז. All right, so there is 4 vehicles in this group, 5 or 6 guys. They were patiently waiting on that side-by-side to get situated. And now, these are the last 2 to come up. Hey, bud. Yeah. If he hits it, it'll come down. So my wife gave the guy in the Jeep some hats for you guys. Oh, thank you. Right. Good job. You color, All right, so now we got the last one getting ready to come up. אמרתי לך זהו לפני שפגעת. סע, חופשי, אני אגיד לך מתי לעצור. סע, לא, שנייה לפני שאתה חושב. אוקיי. עוד. שם אותי, סע, לשמור. סע, אתה בסדר, אתה איתי, הכל טוב. הביא לנו כובעים, דרך אגב. יאללה, אני לא כובע, תראה. ועומרי כבר לקח הקץ הזה, אתה רואה? You wearing the hat. I take the sticker. I got the hat. עוד. העברתי את ערב, ככה. תעלה אתה כמה שיותר צמוד, תמעך על העץ, תמעך על מה שאתה רוצה. לא אכפת לו, את ערב הוא כיוון על המילימטר. אני אשיב לך את זה מהשבוע. אשיב לך שמאל. שמאלה קצת. רגע ישר, סע.
right, so we have one more after this. One more. אין לך לאן ליפול, אתה תעלה אליי קצת ואז אתה עולה עד קצת למינה. הייתי כמה מדרגה קצת. תמשיך. לא מלא גרעי.
so that wraps up the vehicles. I lost count. It was either 4 or 5. Trail 50.